ויחזק בו חותנו אבי הנערה וישב איתו שלושת ימים ויאכלו וישתו וילינו שם. ויהי ביום הרביעי וישכימו בבוקר ויקם ללכת ויאמר אבי הנערה אל חתנו סעד לבך פת לחם ואחר תלכו. וישבו ויאכלו שניהם יחדאו וישתו ויאמר אבי הנערה אל האיש או אל נבלין ויטב לבך. ויקם האיש ללכת ויפצר בו חותנו וישב וילן שם. וישכם בבוקר ביום החמישי ללכת ויאמר אבי הנערה סעדנה לבבך ויתמהמהו עד נטות היום ויאכלו שניהם. ויקם האיש ללכת הוא ופילגשו ונערו ויאמר לו חותנו אבי הנערה הנה נערפה היום לערוב לנונה הנה חנות היום לנפו ויטב לבבך וישכמתם מחר, לדרככם והלכת לאוהליך. ולאווה האיש ללון ויקם וילך ויבוא עד נוכח יבוס היא ירושלים ואימו צמד חמורים חבושים ופילגשו אימו. הם עם יבוס והיום רד מאוד ויאמר הנער אל אדוניו לחנה ונסורה אל עיר היבוסי הזאת ונלין בה. ויאמר אליו אדוניו לא נסור אל עיר נחרי אשר לו מבני ישראל לנה ועברנו עד גבעה. ויאמר לנערו לך ונקרבה באחד המקומות ולנו בגבעה או ברמה. ויעברו וילכו ותבוא להם השמש אצל הגבעה אשר לבנימין. ויסורו שם לבוא ללון בגבעה ויבוא וישב ברחוב העיר ואין איש מאסף אותם הביתה ללון. והנה איש זקן בא מן מעשהו מן השדה בערב והאיש מהר אפרעים והוא גר בגבעה ואנשי המקום בני ימיני. וישא עיניו ויר את האיש האורח ברחוב העיר ויאמר האיש הזקן ענה תלך ומאין תבוא. ויאמר אליו עוברים אנחנו מבית לחם יהודה עד ירקתי הר אפרעים משם אנוכי ואלך עד בית לחם יהודה ואת בית יהבה אני הולך ואין איש מאסף אותי הביתה. וגם תבן גם מספו יש לחמורנו וגם לחם ויין יש לי ולאמתך ולנער עם עבדיך אין מחסור כל דבר. ויאמר האיש הזקן שלום לך רק כל מחסורך עליי רק ברחוב אל תלן. ויביאו לביתו ויבאו לחמורים וירחצו רגליהם ויאכלו וישתו. המה מטיבים את ליבם והנה אנשי העיר אנשי ונבל יעל נסבו את הבית מתדפקים על הדלת ויאמרו אל היש בעל הבית הזקן לאמור רוצה את האיש אשר בא אל ביתך ונדיינו. ויצא אליהם האיש בעל הבית ויאמר עליהם על אחי אל תראו נא אחרי אשר בא האיש הזה על ביתי אל תעשו את הנבלה הזאת. הנה ביתי הבתולה ופילגשהו הוציאנה אותם וענו אותם ועשו להם הטוב בעיניכם ולאיש הזה לא תעשו דבר הנבלה הזאת. ולועבו האנשים לשמוע לו ויחזק האיש בפילגשו ויוצא אליהם החוץ וידעו אותה ויתעללו בה כל הלילה עד הבוקר וישלחוה בעלות קהלותה שחר. ותבוא האישה לפנות הבוקר ותיפול פתח בית האיש אשר אדוניה שם עד האור. ויקם אדוניה בבוקר ויפתח דלתות הבית ויצא ללכת לדרכו והנה האישה פילגשו נופלת פתח הבית וידיה על הסף. ויאמר אליה קומי ונלכה ואין עונה ויקחיה על החמור ויקם האיש וילך למקומו. ויבוא אל ביתו ויקח את המאכלת ויחזק בפילגשו וינתחיה לעצמיה לשנים עשר נתחים וישלחיה בכל גבול ישראל. והיח על הרועה ואמר לו נהייתה ולא נראתה כזאת למיום עלות בני ישראל מארץ מצרים עד היום הזה שימו לכם עליה הוצאו ודברו פה. שופטים 20, שופטים 20, שופטים 20, שופטים 20. ויצאו כל בני ישראל ותיקהל העדה כאיש אחד למידן ועד באר שבע וארץ הגלעד אל יהבה המצפה. ויתייצבו פינות כל העם כל שבטי ישראל בקהל עם האלוהים 400,000 איש רגלי שולף חרב, פה. וישמעו בני בנימין כי עלו בני ישראל המצפה ויאמרו בני ישראל דברו איך נהייתה הרעה הזאת. ויען האיש הלוי איש האישה הנרצחה ויאמר הגבעתה אשר לבנימין באתי אני ופילגשי ללון. ויקומו עלי בעלי הגבעה ויסובו עלי את הבית לילה אותי דימו להרוג ואת פילגשי אינו ותמות. ואוחז בפילגשי ואנתחיה ואשלחיה בכל שדה נחלת ישראל כי עשו זימה ונבלה בישראל. הנה כולכם בני ישראל אבו לכם דבר ועצה הלום. ויקם כל העם כאיש אחד לאמור לא נלך איש לעלו ולא נסור איש לביתו. ואתה זה הדבר אשר נעשה לגבעה עליה בגורל. ולקחנו 10 אנשים למאה לכל שבטי ישראל ומאה לאלף ואלף לרבבה לקחת צדה לעם לעשות לבואם לגבעה בנימין ככל הנבלה אשר עשה בישראל. ויאסף כל איש ישראל אל העיר כאיש אחד חברים, פה. וישלחו שבטי ישראל אנשים בכל שבטי בנימין לאמור מה הרעה הזאת אשר נהייתה בכם. ואתה תנו את האנשים בני וליעל אשר בגבעה ונמיתם ונבערה רעה מישראל ולא אבו בקניה בנימין לשמוע בכל אחיהם בני ישראל. ויאספו בני בנימין מן הערים הגבעתה לצאת למלחמה עם בני ישראל. ויתפקדו בני בנימין ביום ההוא מהערים 26,000 איש שולף חרב לבד מיושבי הגבעה התפקדו 700 איש בחור. מכל העם הזה 700 איש בחור יתר יד ימינו כל זה קולע באבן אל הסערה ולא יחתי, פה. ואיש ישראל התפקדו לבד מבנימין 400,000 איש שולף חרב כל זה איש מלחמה.
ויקומו ויעלו ויתאל וישאלו ואלוהים ויאמרו בני ישראל מי יעלה לנו ותחילה למלחמה עם בני בנימין ויאמר יהוה יהודה ותחילה. ויקומו בני ישראל בבוקר ויחנו על הגבעה, פה. ויצא איש ישראל למלחמה עם בנימין ויערכו איתם איש ישראל מלחמה אל הגבעה. ויצאו בני בנימין מן הגבעה וישחיתו בישראל ביום ההוא 22,000 איש ארצה. ויתחזק העם איש ישראל ויוסיפו לערוך מלחמה במקום אשר ערכו שם ביום הראשון. ויעלו בני ישראל ויבכו לפני יהוה עד הערב וישאלו ויהוה לאמור האוסיף לגשת למלחמה עם בני בנימין אחי ויאמר יהוה עלו אליו, פה. ויקרבו בני ישראל אל בני בנימין ביום השני. ויצא בנימין לקראתם מן הגבעה ביום השני וישחיתו בבני ישראל עוד 18,000 איש ארצה כל אלה שולפי חרב. ויעלו חל בני ישראל וחל העם ויבואו ויתאל ויבכו וישבו שם לפני יהוה ויצומו ויום ההוא עד הערב ויעלו עולות ושלמים לפני יהוה. וישאלו בני ישראל ביהוה ושם ארון ברית האלוהים בימים ההם. ופנחס בן אלעזר בן אהרון עומד לפניו בימים ההם לאמור האוסיף עוד לצאת למלחמה עם בני בנימין אחי עם אחדל ויואמר יהוה עלו כי מחר אתננו וידך. וישם ישראל עורבים אל הגבעה סביב, פה. ויעלו בני ישראל אל בני בנימין ביום השלישי ויערכו אל הגבעה כפעם בפעם. ויצאו בני בנימין לקראת העם ענתקו מן העיר ויחלו להקות מהעם חללים כפעם בפעם במסילות אשר אחת עולה ותאל ואחת גבעתה בשדה כ-30 איש, בישראל. ויאמרו בני בנימין ניגפים הם לפנינו כבראשונה ובני ישראל אמרו ננוסה ונתקנוהו מן העיר אל המסילות. וכל איש ישראל קמו ממקומו ויערכו בבעל תמר ועורב ישראל מגיח ממקומו ממערי גבה. ויבואו מנגד לגבעה 10,000 איש בחור מכל ישראל והמלחמה כבדה והם לא ידעו כי נוגעת עליהם הרעה, פה. ויגוף יהוה את בנימין לפני ישראל וישחיתו בני ישראל בבנימין ביום ההוא 25,100 איש כל אלה שולף חרב. ויראו בני בנימין כי ניגפו ויתנו איש ישראל מקום לבנימין כי בטחו אל העורב אשר שמו אל הגבעה. והעורב החישו ויפשטו אל הגבעה וימשוך העורב ויח את כל העיר לפי חרב. והמועד היה לאיש ישראל עם העורב הרב להעלותם מסעת האשן מן העיר. ויהפוך איש ישראל במלחמה ובנימין החל להקות חללים באיש ישראל כ-30 איש כי אמרו אך ניגוף ניגף הוא לפנינו כמלחמה הראשונה. והמסעת החלה לעלות מן העיר עמוד אשן ויפן בנימין אחריו והנה הלך ליל העיר השמיימה. ואיש ישראל הפך ויבהל איש בנימין כי ראה כי נגעה עליו הרעה. ויפנו לפני איש ישראל אל דרך המדבר והמלחמה התביקתהו ואשר מהערים משחיתים אותו בתוכו. כתרו את בנימין ירדיפוהו מנוחה ידריכוהו עד נוכח הגבעה ממזרח שמש. ויפלו מבנימין 18,000 איש את כל אלה אנשי חייל. ויפנו וינוסו המדברה אל סלע הרימון ויעוללוהו במסילות 5,000 איש וידביקו אחריו עד גדעום ויקום ממנו 2,000 איש. ויהיך על הנופלים מבנימין 25,000 איש שולף חרב ביום ההוא את כל אלה אנשי חייל. ויפנו וינוסו המדברה אל סלע הרימון 600 איש וישבו בסלע רימון 4 חדשים. ואיש ישראל שבו אל בני בנימין ויקום לפי חרב מאיר מתום עד בהמה עד כל הנמצא גם כל הערים הנמצאות שילחו ואש, פה. שופטים, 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 שופטים 21, שופטים, שופטים, שופטים 20, שופטים 21. ואיש ישראל נשבע במצפה לאמור איש ממנו לא ייתן ביתו לבנימין לאישה. ויבוא העם בית אל וישבו שם עד הערב לפני האלוהים ויישאו קולם ויבכו בכי גדול. ויאמרו למה יהוה אלוהי ישראל הייתה זאת בישראל להיפקד היום ישראל שבט אחד. ויהי ממחרת וישכימו העם ויבנו שם מזבח ויעלו עולות ושלמים, פה. ויאמרו בני ישראל מי אשר לו עלה וקהל מכל שבטי ישראל אל יהוה כי השבועה הגדולה הייתה לאשר לו עלה אל יהוה המצפה לאמור מות יומת. וינחמו בני ישראל אל בנימין אחיו ויאמרו נגדע היום שבט אחד מישראל. מה נעשה להם לנותרים לנשים ואנחנו נשבענו ויהוה לבלתי תת להם מבנותינו לנשים. ויאמרו מי אחד משבטי ישראל אשר לו עלה אל יהוה המצפה והנה לו ואיש אל המחנה מיבש גלעד אל הקהל. ויתפקד העם והנה אין שם איש מיושבי יבש גלעד. וישלחו שם העדה 12,000 איש מבני יחיל ויצבו אותם לאמור לכו ויקיתם את יושבי יבש גלעד לפי חרב ואנשים ועטף. וזה הדבר אשר תעשו כל זכר וכל אישה יודעת משכב זכר תחרימו. וימצאו מיושבי יבש גלעד 400 נערה ותולה אשר לא ידעה איש למשכב זכר ויביאו אותם אל המחנה שילו אשר בארץ כנען, סמך. וישלחו כל העדה וידברו אל בני בנימין אשר בסלע רימון ויקראו להם שלום. וישב בנימין בעת ההיא ויתנו להם אנשים אשר חיו מנשי יבש גלעד ולא מצאו להם כן.
והעם ניחם לבנימין כי עשה יהוה פרץ בשבטי ישראל. ויאמרו זקני העדה נעשה לנותרים לנשים כי נשמדה מבנימין אישה. ויאמרו ירושת פלטה לבנימין ולא ימחה שבט מישראל. ואנחנו לא נוכל לתת להם נשים מבנותינו כי נשבעו בני ישראל לאמור ארור נותן אישה לבנימין, סמך. ויאמרו הנה חג יהוה בשילום ימים ימימה אשר מצפונה לבית אל מזרחה השמש למסילה העולה מבית אל שכמה ומנגב ללבונה. וצבבי צוואו את בני בנימין לאמור לכו וערבתם בקרמים. וראיתם והנה אם יצאו בנות שילו לחול במחולות ויצאתם מן הקרמים וחטפתם לכם איש אשתו מבנות שילו והלכתם ארץ בנימין. והיה כי יבואו אבותם או אחיהם לרוב לריב אלינו ואמרנו אליהם חנונו אותם כי לא לקחנו איש אשתו במלחמה כי לא אתם נתתם להם כעת תאשמו, סמך. ויעשו כן בני בנימין ויסעו נשים למספרה מן המחוללות אשר גזלו וילכו וישובו אל נחלתם ויבנו את הערים וישבו בהם. ויתהלכו משם בני ישראל בעת ההיא איש לשבטו ולמשפחתו ויצאו משם איש לנחלתו. בימים ההם אין מלך בישראל איש הישר בעיניו יעשה. רות אחת. ויהי בימי שפוט השופטים ויהי רעב בארץ וילך איש מבית לחם יהודה לגור בשדי מואב הוא ואשתו ושני בניו. ושם האיש אלימלך ושם אשתו נעמי ושם שני בניו מחלון וחיליון אפרתי מבית לחם יהודה ויבואו שדי מואב ויהיו שם. וימת אלימלך איש נעמי ותישאר היא ושני בניה. ויסעו להם נשים מואביות שם האחת הרפה ושם השנית רות וישבו שם כעשר שנים. וימותו גם שניהם מחלון וחיליון ותישאר האישה משני ילדיה ומאישה. ותקם היא וחלותיה ותשב משדה מואב כי שמעה בשדה מואב כי פקד יהוה את עמו לתת להם לחם. ותצא מן המקום אשר היית שמע ושתי חלותיה עמה ותלכנה ודרך לשוב אל ארץ יהודה. ותואמר נעמי לשתי חלותיה לכנה שובנה אישה לבית עמה יעשה אס יהוה עמכם חסד כאשר עשיתם עם המתים ועמדי. ייתן יהוה לכם ומצנה מנוחה אישה בית אישה ותישק להן ותישנה קולן ותבכינה. ותואמר נלה כי איתך נשוב לעמך. ותואמר נעמי שובנה ונותי למה תלכנה עמי העוד לי בנים במאי והיו לכם לאנשים. שובנה ונותי לכנה כי זקנתי מהיות לאיש כי אמרתי יש לי תקווה גם הייתי הלילה לאיש וגם ילדתי בנים. עליהן תסברנה עד אשר יגדלו עליהן תאגנה לבלתי היות לאיש על בנותי כי מר לי מאוד מכם כי יצאה ויד יהוה. ותישנה קולן ותבכינה עוד ותישה קרפה לחמותה ורות דבקה בה. ותואמר הנה שווה יבימתך אל עמה ואל אלוהיה שובי אחרי יבימתך. ותואמר רות אל תפגעי בי לעזבך לשוב מאחרייך כי אל אשר תלכי אלך ובאשר תליני אלין עמך עמי ואלוהייך אלוהי. באשר תמותי אמות ושם מקבר כה יעשה יהוה לי וכה יוסיף כי המוות יפריד ביני ובינך. ותראה כי מתאמצת היא ללכת איתה ותחדה לדבר אליה. ותלכנה שתיהם עד בוענה בית לחם ויהי כבוענה בית לחם ותהום כל העיר עליהן ותואמרנה הזאת נעמי. ותואמר אליהן אל תקראנה לי נעמי קראנה לי מרה כי אמר שדי לי מאוד. אני מלאה הלכתי ורקה משיבני יהוה למה תקראנה לי נעמי ויהוה הנבי ושדי ירה לי. ותשב נעמי ורות המואביה חלתה אמה השבה משדה מואב ואמה באו בית לחם בתחילת קציר סעורים. רות שתיים. ולנעמי מדעמוד על אישה איש גיבור חייל ממשפחת אלימלך ושמו בועז. ותואמר רות המואביה אל נעמי אל חנה השדה ועל הכתב השיבלים אחר אשר אמצחן בעיניו ותואמר לה לכי ויתי. ותלך ותבוא ותלקט בשדה אחרי הקצרים ויקר מקרה חלקת השדה לבועז אשר ממשפחת אלימלך. והנה בועז בא מבית לחם ויאמר לקוצרים יהוה עמכם ויאמרו לו יברכך יהוה. ויאמר בועז לנערו הניצב על הקוצרים למי הנערה הזאת. ויען הנער הניצב על הקוצרים ויאמר נערה מואביה היא השווה עם נעמי משדה מואב. ותואמר על הקטנה והספתי ואמרים אחרי הקוצרים ותבוא ותעמוד מאז הבוקר ועד עתה זה שבטה הבית מעט. ויאמר בועז אל רות לא שמעת ביתי אל תלכי ללקוט בשדה אחר וגם לא תעבורי מזה וכה תדבקין עם נערותיי. אנייך בשדה אשר יקצרון והלכתי אחריהן לא ציוויתי את הנערים לבלתי נגעך וצמית והלכת אל הכלים ושתית מאשר ישאבון הנערים. ותיפול על פניה ותשתחו ארצה ותואמר אליו מדוע מצאתי חן בעיניך להכירני ואנוכי נחריה. ויען בועז ויאמר לה וגד וגד לי כל אשר עשית את חמותך אחרי מות אישך ותעזבי אביך ואימך וארץ מולדתך ותלכי אל עם אשר לא ידעת תמול שלשום. ישלם יהוה פעלך ותהי מזכורתך שלמה מאים יהוה אלוהי ישראל אשר באת לחסות תחת כנפיו. ותואמר אמצחן בעיניך אדוני כי ניחמתני וכי דיברת על לב שפחתך ואנוכי לא אהיה כאחת שפחותיך. ויאמר לה בועז לעת האוכל גושי ילום ואכלת מן הלחם וטבלת פיתך בחומץ ותשב מצד הקוצרים ויצבטלה כלי ותאכל ותסבה ותותר.
ותקם ללקט ויצאו בועז את נעריו לאמור גם בין האמרים תלקט ולא תחלימוה. וגם שול תשולו לה מן הצוותים ועזבתם ולקטה ולא תגערובה. ותלקט בשדה עד הערב ותחבות את אשר לקטה והיא כאפה שעורים. ותישא ותבוא העיר ותרח חמותה את אשר לקטה ותוצא ותיתן לה את אשר הותירה מסבעה. ותואמר לחמותה איפה לקטת היום וענה עשיתה יהי מכירך ברוך ותגד לחמותה את אשר עשתה עמו ותואמר שם האיש אשר עשיתי עמו היום בועז. ותואמר נעמי לחלתה ברוך הוא להיבה אשר לא עזב חסדו את החיים ואת המתים ותואמר לה נעמי קרוב לנו האיש מגואלנו הוא. ותואמר רות המואביה גם כי אמר אליי אם הנערים אשר לי תדבקין עד אם כילו את כל הקציר אשר לי. ותואמר נעמי אל רות קלתה טוב ביתי כי תצאי עם נערותיו ולא יפגעו בך בשדה אחר. ותדבק בנערות בועז ללקט עד כלות קציר הסעורים וקציר החיטים ותשב את חמותה. רות שלוש. ותואמר לה נעמי חמותה ביתי הלא אבקש לך מנוח אשר היא תבלך. ואתה הלא בועז מודעתנו אשר היית את נערותיו הנה הוא זורה את גורן הסעורים הלילה. ורחצת וסחת ושמת שמלתך סמלותייך עלייך וירדתי וירדת הגורן אל תיועדי לאיש עד קלותו לאכול ולשתות. ויהי ושכבו וידעת את המקום אשר איש כבשה מובת וגילית מרגלותיו ושכבתי ושכבתי והוא יגיד לך את אשר תעשין. ותואמר אליה כל אשר תואמרי אליה יעשה. ותרד הגורן ותעש ככל אשר ציוותה חמותה. ויואכל בועז וישת ויתב ליבו ויבוא לשכב בקצה הערמה ותבוא ולת ותגל מרגלותיו ותשכב. ויהי בחצי הלילה ויחרד האיש וילפת והנה אישה שוכבת מרגלותיו. ויואמר מיעת ותואמר אנוכי רות המתך ופרסתך נפחה על עמתך כי גואל אתה. ויואמר ברוכה את ליהבה ביתי יתבת חסדך האחרון מן הראשון לבלתי לכת אחרי הבחורים עם דל ועם עשיר. ואתה ביתי אל תיראי כל אשר תואמרי אסלך כי יודע כל שער עמי כי אשת חייל את. ואתה כי אמנם כי אם גואל אנוכי וגם יש גואל קרוב ממני. ליני הלילה והיה ובוקר אם יגאלך טוב יגאל ואם לא יחפוץ לגאלך וגאלתיך אנוכי חייבה שכבי עד הבוקר. ותשכב מרגלת ומרגע כלואתו יועדקי אין וי עד הבוקר ותקם בתרום בטרם יכיר איש את רעהו ויואמר על יועדע כי באה האישה הגורן. ויואמר אבי המתפחת אשר עלייך והחזיבה ותואחז בה וימד שש שעורים וישת עליה ויבוא העיר. ותבוא אל חמותה ותואמר מיעת ביתי ותגדלה את כל אשר עשלה האיש. ותואמר שש השעורים האלה נתן לי כי אמר אליי אל תבואי רקם אל חמותך. ותואמר שבי ביתי עד אשר תדעין איך ייפול דבר כי לא ישקוט האיש כי אם קילה הדבר היום. רות ארבע. ובועז עלה השער וישב שם והנה הגואל עובר אשר דיבר בועז ויואמר סורש ופו פלוני אלמוני ויסר וישב. ויקח 10 אנשים מזקני העיר ויואמר שבופו וישבו. ויאמר לגואל חלקת השדה אשר להכינו לאלימלך מחרן העמי השבה משדה מואב. ואני אמרתי אגלה אזנך לאמור קנה נגד היושבים ונגד זקני עמי אם תגאל גאל ואם לא יגאל אגידה לי ודעה כי אין זולתך לגאול ואנוכי אחריך ויואמר אנוכי יגאל. ויואמר בועז ביום קנותך השדה מיד נעמי ומאת רות המואביה האשת המת קניתי קנית על הקים שם המת על נחלתו. ויואמר הגואל לא אוכל לגאול לגאלי פן אשחית את נחלתי גאלך אתה את גאולתי כי לא אוכל לגאול. וזאת לפנים בישראל על הגאולה ועל התמורה לקיים כל דבר שלף איש נעלו ונתן לרעהו וזאת התעודה בישראל. ויואמר הגואל לבועז קנה לך וישלוף נעלו. ויואמר בועז לזקנים וכל העם עדים אתם היום כי קניתי את כל אשר לאלימלך ואת כל אשר לחיליון ומחלון מיד נעמי. וגם את רות המואביה אשת מחלון קניתי לי לאישה להקים שם המת על נחלתו ולא יקרת שם המת מאים אחיו ומשאר מקומו עדים אתם היום. ויואמרו כל העם אשר בשער והזקנים עדים ייתן יהבה את האישה הבאה אל ביתך כרחל וכלאה אשר בנו שתיהם את בית ישראל ועשה חיל באפרתה וקרשם, בבית לכם. ויהי ביתך כבית פרץ אשר ילדה תמר ליהודה מן הזרע אשר ייתן יהבה לך מן הנערה הזאת. ויקח בועז את רות ותהילו לאישה ויבוא אליה וייתן יהבה לה הריון ותלד בן. ותואמרנה אנשים אל נעמי ברוך יהבה אשר לא ישבית לך גואל היום ויקרא שמו בישראל. והיה לך למשיב נפש ולחלקל את סבתך כי חלתך אשר אהבתך ילדתו אשר היא טובה לך משבעה בנים. ותיקח נעמי את הילד ותשיתהו וחכה ותהילו לאומנת. ותקראנה לו השכנות שם לאמור יולד בן לנעמי ותקראנה שמו עובד הוא אבי ישי אבי דוד, פה. ואלה תולדות פרץ פרץ הוליד את חצרון. וחצרון הוליד את רם ורם הוליד את אמינדב. ואמינדב הוליד את נחשון ונחשון הוליד את סלמה. וסלמון הוליד את בועז ובועז הוליד את עובד. ועובד הוליד את ישי וישי הוליד את דוד. שמואל א', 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 אחת.
ויהי איש אחד מן הרמתיים צופי מהר אפרים ושמו אלקנה בן ירוחם בן אליהו בן תוכו בן צוף אפרתי. ולא שתי נשים שם אחת חנה ושם השנית פנינה ויהי לפנינה ילדים ולחנה אין ילדים. ועלה האיש ההוא מאירו מימים ימימה להשתחאות ולסבוח להיבה צבאות בשילו ושם שני בני אלי חפני ופנחס כהנים להיבה. ויהי היום ויסבח אלקנה ונתן לפנינה אשתו ולחלבניה ובנותיה מנות. ולחנה ייתן מנה אחת הפעים כי את חנה אהב ויהיבה סגר רחמה. וכי עשתה צרתה גם כעס בעבור הרעימה כי סגר יהיבה בעד רחמה. וכן יעשה שנה ושנה מדי עלותה בבית יהיבה כן תכעיסנה ותבכה ולא תאכל. ויאמר לה אלקנה אישה חנה למה תבכי ולמה לא תאכלי ולמה ירה לבבך לא אנוכי טוב לך מעשרה בנים. ותקם חנה אחרי אכלה ושילו ואחרי שתו ואלי הכהן יושב על הכיסא על מזוזת אכל יהיבה. והיא מרת נפש ותתפלל על יהיבה ובכו תבכה. ותידור נדר ותאמר יהיבה צבאות אם ראות יראה בעני אמתך וזכרתני ולא תשכח את אמתך ונתת לאמתך זרע אנשים ונתתיהו ליהיבה כל ימי חייו ומורה לא יעלה על ראשו. והיה כי הרבתה להתפלל לפני יהיבה ואלי שומר את פיהה. וחנה היא מדברת עלה ברק שפתי הנאות וקולה לא ישמע ויחשבה אלי לשיקורה. ויואמר אליה אלי עד מתי תשתקרי נסירי את ינך מעלייך. וטען חנה ותואמר לו אדוני אישק שת רוח אנוכי ויין ושחר לו שתיתי ואשפוך את נפשי לפני יהיבה. אל תיתן את אמתך לפני בת בליעל כי מרוב שיחי וכעסי דיברתי עד הנה. ויען אלי ויאמר לכי לשלום ואלוהי ישראל ייתן את שלתך אשר שאלת מאמו. ותואמר תמצא שפחתך חן בעיניך ותלך האישה לדרכה ותאכל ופניה לא היו לה עוד. וישכימו בבוקר וישתחוו לפני יהיבה וישובו ויבואו אל ביתם הרמתה וידע אלקנה את חנה אשתו ויזכרה יהיבה. ויהי לתקופות הימים ותהר חנה ותלד בן ותקרא את שמו שמואל כי מיהיבה שילטיב. ויעל האיש אלקנה וחלבתו לסבוח ליהיבה את זבח הימים ואת נדרו. וחנה לא עלתה כי אמרה לאישה עד יגמל הנער ואביותיו ונראה את פני יהיבה וישב שם עד עולם. ויאמר לה אלקנה אישה עשי הטוב בעינייך שבי עד גמלך אותו אך יקם יהיבה את דברו ותשב האישה ותנק את בנה עד גמלה אותו. ותעלהו עמה כאשר גמלתו בפרים שלושה ואפה אחת קמח ונבל יין ותביהו ויתיהיבה שילו והנער נער. וישחטו את הפר ויביאו את הנער אל אלי. ותואמר בי אדוני חי נפשך אדוני אני האישה הניצבת עמך בזה להתפלל אל יהיבה. אל הנער הזה התפללתי ויתן יהיבה לי את שאלתי אשר שאלתי מאמו. וגם אנוכי שאילתיהו ליהיבה כל הימים אשר היה הוא שאול ליהיבה וישתחו שם ליהיבה, פ. שמואל א', שמואל א', שמואל א', שמואל א', שתיים. ותתפלל חנה ותואמר אלץ ליבי ביהיבה רמה קרני ביהיבה רחב פי על אויבי כי שמחתי בישועתך. אין קדוש כיהיבה כי אין בלתך ואין צור כאלוהינו. על תרבות תדברו גבוהה גבוהה יצא עתק מפיכם כי אל דעות יהיבה ולא נתקנו עלילות. קשת גבורים חטים ונכשלים עזרו חייל. צבעים בלחם נזכרו ורעבים חדלו עד עקרה ילדה שבעה ורבת בנים ומללה. יהיבה ממית ומחיה מוריד שאול ויעל. יהיבה מוריש ומעשיר משפיל אף מרומם. מקים מאפר דל מאשפות יריים אביון להושיב עם נדיבים וכיסא חבוד ינחילם כי ליהיבה מצוקי ארץ וישת עליהם תבל. רגלי חסיד וחסידי וישמור ורשעים בחושך ידמו כי לו וכוח יגבר איש. יהיבה יחתו מריבומרי ויועיל ועליו בשמיים ירעם יהיבה ידי נפסי ארץ ויתן עוז למלכו וירם קרן משיכו פה. וילך אלקנה הרמתה על ביתו והנער היה משרת את יהיבה את פני אלי הכהן. ובני אלי בני וליעל לא ידעו את יהיבה. ומשפט הכהנים את העם כל איש זובח זבח חובה נער הכהן כבשל הבשר והמזלג שלוש השיניים בידו. ויקב הכיור או ודוד או וקלחת או ופרור כל אשר יעלה המזלג ייקח הכהן בו ככה יעשו לכל ישראל הבאים שם בשילו. גם בטרם יקטירון את החלב ובן הער הכהן ואמר לאיש הזובח תנה בשר לצלות לכהן ולא ייקח ממך בשר מבושל כי אם חי. ויואמר אליו האיש כתר יקטירון כיום החלב וכך לך כאשר תאווה נפשך ואמר לו לא כי אתה תיתן ואם לא לקחתי וחזקה. ותהי חטא את הנערים גדולה מאוד את פני יהיבה כי ניצאו האנשים את מנחת יהיבה. ושמואל משרת את פני יהיבה נער חגור אפוד בד. ומעיל קטון תעשה לו אמו ועלתה לו מימים ימימה בעלותה את אישה לסבוח את זבח הימים. וברך אלי את אלקנה ואת אשתו ואמר ישם יהיבה לך זרע מן האישה הזאת תחת השאלה אשר שאל היהיבה והלכו למקומו. כי פקד יהיבה את חנה ותהר ותלד שלוש בנים ושתי בנות ויגדל הנער שמואל עם יהיבה, סמך. ואלי זקן מאוד ושמע את כל אשר יעשון בניו לכל ישראל ואת אשר ישכבון את הנשים הצובעות פתח אוהל מועד. ויאמר להם למה תעשון כדברים האלה אשר אנוכי שומע את דבריכם רעים מאת כל העם אלה.
על בניי כי לא טובה השמועה אשר אנוכי שומע מעבירים עם יהבה. אם יחטא איש לאיש ופיללו אלוהים ואם להיבה יחטא איש מי יתפללו ולא ישמעו לכל אביהם כי חפץ יהבה לעמיתם. והנער שמואל הולך וגדל וטוב גם עם יהבה וגם עם אנשים, סמך. ויבוא איש אלוהים אל אלי ויואמר אליו כה אמר יהבה הנגלו נגלתי אל בית אביך בהיותם במצרים לבית פרעו. ובחור אותו מכל שבטי ישראלי לכהן לעלות על מזבחי להקטיר קטורת לשאת אפוד לפניי ואתנה לבית אביך את כל אישי בני ישראל. למה תבעטו בזבחי ובמנחתי אשר ציוויתי מעון ותכבד את בניך ממני להבריחם מראשית כל מנחת ישראל עמי. לכן נאום יהבה אלוהי ישראל אמור אמרתי ביתך ובית אביך יתהלכו לפניי עד עולם ואתה נאום יהבה חלילה לי כי מכבדי יכבד ובוזי יקלו. הנה ימים באים וגדעתי את זרועך ואת זרוע בית אביך מהיות זקן בביתך. ויבטת צר מעון בכל אשר יטיב את ישראל ולא יהיה זקן בביתך כל הימים. ואיש לא אחרית לך מאים יזבחי לחלות את עיניך ולהדיב את נפשך וכל מרבית ביתך ימותו אנשים. וזה לך האות אשר יבוא אל שני בניך אל חפני ופנחס ביום אחד ימותו שניהם. והקימותי לי כהן נאמן כאשר בלבבי ובנפשי יעשה ובניתי לו בית נאמן ויתהלך לפני משיחי כל הימים. והיה כל הנותר בביתך יבוא להשתחאות לו לאגורת כסף וחיכר לכם ואמר ספחני נא אל אחת הכהונות לאכול פת לכם, סמך. שמואל א' 3. והנער שמואל משרת את יהבה לפני אלי ודבר יהבה היה יקר בימים ההם אין חזון נפרץ, סמך. והיא ביום ההוא ואלי שכב במקומו ואינו ועיניו החלו חיהות לא יוכל לראות. ונר אלוהים טרם יכבה ושמואל שכב באכל יהבה אשר שם ארון אלוהים, פה. ויקרא יהבה אל שמואל ויואמר ענני. וירץ אל אלי ויואמר ענני כי קראת לי ויאמר לו קראתי שוב שכב וילך וישכב, סמך. ויוסף יהבה קרוא עוד שמואל ויקם שמואל וילך אל אלי ויואמר ענני כי קראת לי ויאמר לו קראתי וני שוב שכב. ושמואל טרם ידע את יהבה וטרם יגלה אליו דבר יהבה. ויוסף יהבה קרוא שמואל בשלישית ויקם וילך אל אלי ויואמר ענני כי קראת לי ויבן אלי כי יהבה קורא לנער. ויואמר אלי לשמואל איך שכב והיה אם יקרא אליך ואמרת דבר יהבה כי שומע עבדך וילך שמואל וישכב במקומו. ויבוא יהבה ויתייצב ויקרח פעם בפעם שמואל שמואל ויואמר שמואל דבר כי שומע עבדך, פה. ויואמר יהבה אל שמואל הנה אנוכי עושה דבר בישראל אשר כל שומעות הצילינה שתי אזנב. ביום ההוא הקים אל אלי את כל אשר דיברתי אל ביתו החל וחלה. ויגדתי לו כי שופט אני את ביתו עד עולם בעון אשר ידע כי מקללים להם בניו ולא חיה בם. ולכן נשבעתי לבית אלי אם יתכפר העון בית אלי בזבח ובמנחה עד עולם. וישכב שמואל עד הבוקר ויפתח את דלתות בית יהבה ושמואל ירא מאגיד את המראה אל אלי. ויקרא אלי את שמואל ויואמר שמואל בני ויואמר ענני. ויואמר מה הדבר אשר דיבר אליך אל נא תכחד ממני כה יעשה לך אלוהים וכה יוסיף אם תכחד ממני דבר מכל הדבר אשר דיבר אליך. ויגדלו שמואל את כל הדברים ולא חיחד ממנו ויואמר יהבה הוא הטוב בעיניו יעשה פה. ויגדל שמואל ויהבה היה עמו ולא יפיל מכל דבריו ארצה. וידע כל ישראל מדן ועד באר שבע כי נאמן שמואל לנביא ליהבה. ויוסף יהבה להיראו ושילו כי נגלה יהבה אל שמואל בשילו בדבר יהבה, פה. שמואל א' 4. ויהי דבר שמואל לכל ישראל ויצא ישראל לקראת פלישתים למלחמה ויחנו על האבן העזר ופלישתים חנו ואפק. ויערכו פלישתים לקראת ישראל ותיטוש המלחמה וינגף ישראל לפני פלישתים ויקוב המערכה בשדה כארבעת אלפים איש. ויבוא העם אל המחנה ויאמרו זקני ישראל למה נגפנו יהבה היום לפני פלישתים נקחה אלינו משילו את ארון ברית יהבה ויבוא וקרבנו ויושיינו מכף אויבנו. וישלח העם שילו ויסעו משם את ארון ברית יהבה צבאות יושב הקרובים ושם שני בני אלי עם ארון ברית האלוהים חפני ופנחס. ויהי כבוא ארון ברית יהבה אל המחנה ויריעוך על ישראל תרועה גדולה ותהום הארץ. וישמעו פלישתים את כל התרועה ויאמרו מכל התרועה הגדולה הזאת במחנה העברים וידעו כי ארון יהבה בא אל המחנה. ויראו הפלישתים כי אמרו בא אלוהים אל המחנה ויאמרו אוי לנו כי לא הייתה כזאת אתמול שלשום. אוי לנו מי יצילנו מיד האלוהים האדירים האלה אליהם האלוהים המקים את מצרים בכל מכה במדבר. התחזקו והיו לאנשים פלישתים פן תעבדו לעברים כאשר עבדו לכם והייתם לאנשים ונלחמתם. וילחמו פלישתים וינגף ישראל וינוסו איש לאוהליו ותהי המכה גדולה מאוד ויפול מישראל 30,000 רגלי. וארון אלוהים נלקח ושני בני אלי מתו חפני ופנחס. וירץ איש בנימין מהמערכה ויבוא שילו ביום ההוא ומדיו קרועים ואדמה על ראשו.
ויבוא והנה אלי יושב על הכיסא יחיה דדרך מצפה כי היה ליבו חרד על ארון האלוהים והאיש בא להגיד בעיר ותזעק כל העיר. וישמע אלי את כל הצעקה ויאמר מכל ההמון הזה והאיש מהר ויבוא ויגד לאלי. ואלי בן 98 שנה ועיניו קמה ולא יכול לראות. ויאמר האיש אל אלי אנוכי הבא מן המערכה ואני מן המערכה נסתי היום ויאמר מהיה הדבר בני. ויען המבשר ויאמר נשיא ישראל לפני פלישתים וגם מגפה גדולה הייתה ועם וגם שני בניך מתו חפני ופנחס וארון האלוהים נלקחה, פה. ויהי כאזכירו את ארון האלוהים ויפול מעל הכיסא אחורנית בעד יד השער ותישבר מפרקתו וימות כי זקן האיש וכבד והוא שפט את ישראל 40 שנה. וחלתו אשת פנחס הרה ללט ותשמע את השמועה אל הילקח ארון האלוהים ומת חמיהה ואישה ותכרה ותלד כי נהפכו עליה ציריהה. וכעת מותה ותדברנה הניצבות עליה אל תיראי כי בן ילדת ולא ענתה ולא שתה לבא. ותקרא לנער אי חבוד לאמור גלה חבוד מישראל אל הילקח ארון האלוהים ואל חמיהה ואישה. ותואמר גלה חבוד מישראל כי נלקח ארון האלוהים, פ. שמואל א' 5. ופלישתים לקחו את ארון האלוהים ויביאוהו מאבן העזר השדודה. ויקחו פלישתים את ארון האלוהים ויביאו אותו בית דגון ויציגו אותו אצל דגון. וישכימו השדודים ממחרת והנה דגון נופל לפניו ארצה לפני ארון יהוה ויקחו את דגון וישיבו אותו למקומו. וישכימו ובוקר ממחרת והנה דגון נופל לפניו ארצה לפני ארון יהוה וראש דגון ושתי כפות ידיו כרוטות אל המפתן רק דגון נשאר עליו. ועל כן לא ידרקו כהני דגון וכל הבאים בית דגון על מפתן דגון באשדוד עד היום הזה, סמך. ותכבד יד יהוה אל האשדודים וישימם ויח אותם בפלים בקטקהרים את אשדוד ואת גבוליה. ויראו אנשי אשדוד כי כן ואמרו לו ישב ארון אלוהי ישראל עמנו כי קשתה ידו עלינו ועל דגון אלוהינו. וישלחו ויאספו את כל סרני פלישתים אליהם ויאמרו מה נעשה לארון אלוהי ישראל ויאמרו גת יסוב ארון אלוהי ישראל ויסבו את ארון אלוהי ישראל, סמך. ויהי אחרי יסבו אותו ותהי יד יהוה בעיר מאומה גדולה מאוד ויח את אנשי העיר מקטון ועד גדול ויסתרו להם פלים תחורים. וישלחו את ארון האלוהים עקרון ויהי כבו ארון האלוהים עקרון ויזעקו העקרונים לאמור אסבו אליי את ארון אלוהי ישראל האמיתני ואת עמי. וישלחו ויאספו את כל סרני פלישתים ויאמרו שלחו את ארון אלוהי ישראל וישוב למקומו ולא ימית אותי ואת עמי כי הייתה מאומת מוות בכל העיר כבדה מאוד יד, האלוהים שם. והאנשים אשר לא מתו הוקו בפלים בקטקהרים ותעל שבעת העיר השמיים. שמואל א' 6. ויהי ארון יהוה בשדה פלישתים שבעה חדשים. ויקראו פלישתים לכהנים ולקוסמים לאמור מה נעשה לארון יהוה ודיונו במה נשלחנו למקומו. ויאמרו אם משלחים את ארון אלוהי ישראל אל תשלחו אותו רקם כי השבת תשיבו לו השם אז תרפאו ונודע לכם למה לא תסור ידו מכם. ויאמרו מה השם אשר נשיב לו ויאמרו מספר סרני פלישתים חמישה פליטחורי זהב וחמישה אכברי זהב כי מגפה אחת לכולם מול סרניכם. ועשיתם צלמי הפלכם תחוריכם וצלמי אחבריכם המשחיתים את הארץ ונתתם לאלוהי ישראל כבוד אולי יקל את ידו מעליכם ומעל אלוהיכם ומעל ארציכם. ולמה תכבדו את לבבכם כאשר כיבדו מצרים ופרעו את ליבם הלא כאשר יתעלל בהם וישלחום וילכו. ואתה קחו ועשו עגלה חדשה אחת ושתי פרות עלות אשר לא עלה עליהם עול ועשרתם את הפרות בעגלה והשבותם ביניהם מאחריהם הביתה. ולקחתם את ארון יהוה ונתתם אותו אל העגלה ואת כלי הזהב אשר השבותם לו אשם תשימו וארגז מצידו ושילחתם אותו והלך. וראיתם אם דרך גבולו יעלה בית שמש הוא עשה לנו את הרעה הגדולה הזאת ואם לא וידענו כי לא ידו נגעה בנו מקרה הוא היה לנו. ויעשו האנשים כן ויקחו שתי פרות עלות ויעשרום בעגלה ואת ביניהם כלוב הבית. וישימו את ארון יהוה אל העגלה ואת הארגז ואת אכברי הזהב ואת צלמי תחוריהם. וישרנה הפרות בדרך על דרך בית שמש במסילה אחת הלכו הלוך וגאו ולא שרו ימין וסמאול וסרני פלישתים הולכים אחריהם עד גבול בית שמש. ובית שמש קוצרים קציר חיטים בעמק ויסעו את עיניהם ויראו את הארון וישמחו לראות. והעגלה באה אל שדה יהושע בית השמשי ותעמוד שם ושם אבן גדולה ויבקעו את עצי העגלה ואת הפרות העלו עולה להיבה, סמך. והלוויים הורידו את ארון יהוה ואת הארגז אשר איתו אשר בו כלי זהב וישימו אל האבן הגדולה ואנשי בית שמש העלו עולות ויזבחו זבחים ביום ההוא להיבה. וחמישה סרני פלישתים ראו וישובו עקרון ביום ההוא, סמך. ואל את חורי הזהב אשר השיבו פלישתים אשם להיבה לאשדוד אחד לעזה אחד לאשקלון אחד לגת אחד לעקרון אחד, סמך. ואחברי הזהב מספר כל ערי פלישתים לחמשת הסרנים מאיר מבצר ועד כפר הפרזי ועד אבל הגדולה אשר הניחו עליה את ארון יהוה עד היום הזה בשדה, יהושע בית השמשי.
ויח באנשי בית שמש כי ראו בארון יהוה, ויח בעם 70 איש 50 אלף איש, ויתאבלו העם כי היכה יהוה בעם מכה גדולה. ויאמרו אנשי בית שמש, מי יוכל לעמוד לפני יהוה אלוהים הקדוש הזה, ואל מי יעלה מעלינו? סמך. וישלחו מלאכים אל יושבי קריית יערים לאמור, שיבו פלישתים את ארון יהוה, רדו עלו אותו עליכם. שמואל א' 7. ויבואו אנשי קריית יערים ויעלו את ארון יהוה, ויביאו אותו אל בית אבינדב בגבעה, ואת אל עזר בנו קידשו לשמור את ארון יהוה. פה. ויאמר שמואל אל כל בית ישראל לאמור, אם בכל לבבכם אתם שבים אל יהוה, אסירו את אלוהי הנחר מתוככם והשטרות, והכינו לבבכם אל יהוה, ויבדוהו לבדו, ויצל אתכם מיד פלישתים. ויסירו בני ישראל את הבעלים ואת ההשטרות, ויעבדו את יהוה לבדו. פה. ויאמר שמואל, קבצו את כל ישראל המצפתה, ואתפלל בעדכם אל יהוה. ויקבצו המצפתה, וישאבו מים, וישפחו לפני יהוה, ויצומו ביום ההוא, ויאמרו שם, חתנו ליהוה, וישפוט שמואל את בני ישראל במצפה. וישמעו פלישתים כי התקבצו בני ישראל המצפתה, ויעלו סרני פלישתים אל ישראל, וישמעו בני ישראל, ויראו מפני פלישתים. ויאמרו בני ישראל אל שמואל, אל תחרש ממנו מזעוק אל יהוה אלוהינו, ויושיינו מיד פלישתים. ויקח שמואל תלי חלב אחד, ויעלה ויעלה עולה כליל היהוה, ויזעק שמואל אל יהוה בעד ישראל, ויענהו יהוה. ויהי שמואל מעלה העולה, ופלישתים ניגשו למלחמה בישראל, ויראם יהוה בקול גדול ביום ההוא על פלישתים, ויהומם וינגפו לפני ישראל. ויצאו אנשי ישראל מן המצפה, וירדפו את פלישתים, ויקום עד מתחת לבית קר. ויקח שמואל אבן אחת, וישם בין המצפה ובין השן, ויקרא את שמה אבן העזר, ויאמר, עד הנה עזרנו יהוה. ויקנאו הפלישתים ולא יספו עוד לבוא בגבול ישראל, ותהי יד יהוה בפלישתים כל ימי שמואל. ותשובנה ערים אשר לקחו פלישתים מאת ישראל לישראל, מעקרון ועד גת, ואת גבולה ניציל ישראל מיד פלישתים, ויהי שלום בין ישראל ובין האמורי. וישפוט שמואל את ישראל כל ימי חייו. והלך מדי שנה בשנה, וסבב בית אל והגלגל והמצפה, ושפט את ישראל את כל המקומות האלה. ותשובתו הרמתה כי שם ביתו, ושם שפט את ישראל, ויבן שם מזבח להיווה. פ. שמואל א' 8. ויהי כאשר זקן שמואל, וישם את בניו שופטים לישראל. ויהי שם בנו הבחור יואל, ושם ישנהו אביהה שופטים בבאר שבע. ולא הלכו וניו בדרכו בדרכי, וייתו אחרי הבצע, ויקחו שוחד ויתו משפט. פ. ויתקבצו כל זקני ישראל, ויבואו אל שמואל הרמתה. ויאמרו אליו, הנה אתה זקנת, ובניך לא הלכו בדרכיך, אתה שימה לנו מלך לשפטנו ככל הגויים. וירא הדבר בעיני שמואל כאשר אמרו, תנה לנו מלך לשפטנו, ויתפלל שמואל אל יהוה. פ. ויאמר יהוה אל שמואל, שמע בכל העם לכל אשר יאמרו אליך, כי לא אותך מעשו, כי אותי מעשו ממלוך עליהם. ככל המעשים אשר עשו מיום העלותי אותם ממצרים ועד היום הזה, ויעזבוני ויעבדו אלוהים אחרים, כן מה עושים גם לך. ואתה שמע בקולם אך, כי העד תעיד בהם, ויגדת להם משפט המלך אשר ימלוך עליהם. סמך. ויאמר שמואל את כל דברי יהוה אל העם השואלים איתו מלך. סמך. ויאמר, זה יהיה משפט המלך אשר ימלוך עליכם, את בניכם ייקח ושם לו במרכבתו ובפרשיו, ורצו לפני מרכבתו. ולשום לו שרי אלפים ושרי חמישים, ולחרוש חרישו, ולקצור קצירו, ולעשות כלי מלחמתו וכלי רכבו. ואת בנותיכם ייקח לרקחות ולטבחות ולעופות. ואת שדותיכם ואת כרמכם וזיתיכם הטובים ייקח ונתן לעבדיו. וזרעיכם וחרמכם יאסור ונתן לסריסיו ולעבדיו. ואת עבדיכם ואת שפחותיכם ואת בחוריכם הטובים ואת חמוריכם ייקח ועשה למלאכתו. צוענכם יאסור ואתם תהיו לו לעבדים. וזעקתם ביום ההוא מלפני מלככם אשר בחרתם לכם, ולא יענה יהוה אתכם ביום ההוא. וימענו העם לשמוע בקול שמואל, ויאמרו לו, כי אם מלך יהיה עלינו. והיינו גם אנחנו ככל הגויים, ושפטנו מלכנו ויצא לפנינו ונלחם את מלחמותינו. וישמע שמואל את כל דברי העם, וידברם באזני יהוה. פ. ויאמר יהוה אל שמואל, שמע בקולם, וימלכת להם מלך. ויאמר שמואל אל אנשי ישראל, לכו איש לעירו. פ.
שמואל א שמואל א שמואל א שמואל א 9 ויהי איש מבן ימין מבקנה יומי הנה ושמו קיש בן אביאל בן צרור בן בקורת בן אפיח בן איש ימיני גיבור חייל ולא היה בן ושמו שאול בחור וטוב ואין איש מבני ישראל טוב ממנו משכמו ומעלה גבוהה מכל העם ותועבדנה אתונות לקיש אבי שאול ויאמר קיש אל שאול בנו כחנה איתך את אחד מהנערים וקום לך בקש את האתונות ויעבור בהר אפרים ויעבור בארץ שלישה ולא מצאו ויעברו בארץ שאלים ועין ויעבור בארץ ימיני ולא מצאו המה באו בארץ צוף ושאול אמר לנערו אשר אימו לך ונשובה פן יחדל אבי מן האתונות ודאג לנו ויאמר לו הננה איש אלוהים בעיר הזאת והאיש נכבד כל אשר ידבר בו יבוא אתן אלך שם אולי יגיד לנו את דרכנו אשר הלכנו עליה ויאמר שאול לנערו והנה נלך ומנביא לאיש כי הלחם הזל מכלנו ותשורה אין להביא לאיש האלוהים מה איתנו ויוסף הנער לענות את שאול ויאמר הנה נמצא וידי רבע שקל כסף ונתתי לאיש האלוהים ויגיד לנו את דרכנו לפנים בישראל כה אמר האיש בלכתו לדרוש אלוהים לכו ונלכה עד הרועה כי לנביא היום ייקרא לפנים הרועה ויאמר שאול לנערו טוב דברך לך נלכה וילכו אל העיר אשר שם איש האלוהים המה עולים במעלה העיר והמה מצאו נערות יוצאות לשאוב מים ויאמרו להנה יש בזה הרועה ותעננה אותם ותואמרנה יש הנה לפניך מהר אתה כי היום בא לעיר כי זבח היום לעם בבמה כבואכם העיר כן תמצאון אותו בטרם יעלה הבמתה לאכול כי לא יאכל העם עד בואו כי הוא יברך הזבח אחריכן יאכלו הקרועים ואתה עלו כי אותו כהיום תמצאון אותו ויעלו העיר המה באים בתוך העיר והנה שמואל יוצא לקראתם לעלות הבמה סמך ויהווה גלה את אוזן שמואל יום אחד לפני בו שאול לאמור כעת מחר אשלח אליך איש מארץ בנימין ומשחתו לנגיד על עמי ישראל והושיע את עמי מיד פלישתים כי ראיתי את עמי כי באה צעקתו אליי. ושמואל ראה את שאול ויהווה הנהו הנה האיש אשר אמרתי אליך זה יעצור בעמי. ויגש שאול את שמואל בתוך השער ויאמר אגידנה לי איזה בית הרועה. ויען שמואל את שאול ויאמר אנוכי הרועה עלה לפני הבמה ואכלתם ממי היום ושילחתיך ובוקר וכל אשר בלבבך אגיד לך. ולאתונות העובדות לך היום שלושת הימים אל תשם את לבך להם כי נמצאו ולמי כל חמדת ישראל הלא לך ולכל בית אביך, סמך. ויען שאול ויאמר הלא בנימיני אנוכי מקטני שבטי ישראל ומשפחתי הצעירה מכל משפחות שבטי בנימין ולמה דיברת אליי כדבר הזה, סמך. ויקח שמואל את שאול ואת נערו ויביאם לשקטה וייתן להם מקום בראש הקרועים והמה כ-30 איש. ויאמר שמואל הטבח תנה את המנה אשר נתתי לך אשר אמרתי אליך שים אותה עמך. וירם הטבח את השוק ועליה וישם לפני שאול ויאמר הנה הנשאר שים לפניך אכול כי למועד שמור לך לאמור העם קראתי ויוכל שאול עם שמואל ביום ההוא. וירדו מהבמה העיר וידבר עם שאול על הגג. וישכימו ויהי קהלות השחר ויקרא שמואל אל שאול הגגה הגגה לאמור קומה והשלחקה ויקם שאול ויצאו שניהם הוא ושמואל החוצה. המה יורדים בקצה העיר ושמואל אמר אל שאול אמור לנער ויעבור לפנינו ויעבור ואתה עמוד כיום והשמיעך את דבר אלוהים, פה. שמואל א, שמואל א, שמואל א, שמואל א, 10. ויקח שמואל את פח השמן ויצוק על ראשו וישקהו ויאמר הלא כי משכחה יהוה על נחלתו לנגיד. בלכתך היום מימדי ומצאת שני אנשים עם קבורת רחל בגבול בנימין בצלצח ואמרו אליך נמצאו האתונות אשר הלכת לבקש והנה נטש אביך את דברי האתונות. ודאג לכם לאמור מה יעשה לבני. וחלפת משם ועלאו ואתה עד אלון תבור ומצאוך שם שלושה אנשים עולים אל האלוהים בית אל אחד נושא שלושה גדיים ואחד נושא שלושת כיכרות לחם ואחד נושא נבל יין. ושאלו לך לשלום ונתנו לך שתי לחם ולקחת מידם. אחר כן תבוא גבעת האלוהים אשר שם נציבי פלישתים ויהי כבואך שם העיר ופגעת חבל נביאים יורדים מהבמה ולפניהם נבל וטוף וחליל וכינור והמה מתנבאים. וצלחה עליך רוח יהוה והתנבטה עמם ונהפכת לאיש אחר. והיה כי תבעיני תבואנה האותות האלה לחסה לך אשר תמצא ידך כי האלוהים עמך. וירדת לפני הגלגל והנה אנוכי יורד אליך להעלות עולות לזבוח זבחי שלמים שבעת ימים תוכל עד בואי אליך והודעתי לך את אשר תעשה. והיה כאפנותו שכמו ללכת מאים שמואל ויהפך לו אלוהים לב אחר ויבואו כל האותות האלה ביום ההוא, סמך. ויבואו שם הגבעתה והנה חבל נביאים לקראתו ותצלח עליו רוח אלוהים ויתנבא בתוכם. ויהי כל יודעו מאתמול שלשום ויראו והנה אם נביאים ניבא ויאמר העם איש אל ראהו מזה היה לבן קיש אגם שאול בנביאים. ויען איש משם ויאמר ומי אביהם על כן הייתה למשל אגם שאול בנביאים. ויחל מאתנבות ויבוא הבמה. ויאמר דוד שאול אליו ואל נערו אנה לכתם ויאמר לבקש את האתונות ונראה חיין ונבוא אל שמואל.
ויאמר דוד שאול הגידנה לי מה אמר לכם שמואל. ויאמר שאול אל דודו הגד יגיד לנו כי נמצאו האתונות ואת דבר המלוכה לא יגיד לו אשר אמר שמואל, פה. ויצעק שמואל את העם אל יהוה המצפה. ויאמר אל בני ישראל פקו אמר יהוה אלוהי ישראל אנוכי העליתי את ישראל ממצרים ואציל אתכם מיד מצרים ומיד כל הממלכות הלחצים אתכם. ואתם היום מאסתם את אלוהיכם אשר הוא מושיע לכם מכל רעותיכם וצרותיכם ותואמרו לו כי מלך תשים עלינו ואתה התייצבו לפני יהוה לשבטיכם ולאלפיכם. ויקרב שמואל את כל שבטי ישראל וילחד שבט בנימין. ויקרב את שבט בנימין למשפחת ולמשפחות היו ותילחד משפחת המטרי וילחד שאול בן כי יש ויבקשהו ולא נמצא. וישאלו עוד ביהוה ועוד הלום איש ויאמר יהוה הנה הוא נחבא אל הכלים. וירוצו ויקחוהו משם ויתייצב בתוך העם ויגבע מכל העם משכמו ומעלה. ויאמר שמואל אל כל העם הראיתם אשר בחר בו יהוה כי אין כמוהו בכל העם ויריעוך על העם ויאמרו יחי המלך, פה. וידבר שמואל אל העם את משפט המלוכה ויכתוב בספר וינח לפני יהוה וישלח שמואל את כל העם איש לביתו. וגם שאול הלך לביתו גבעתה וילכו עמו החיל אשר נגע אלוהים בליבם. ובני וליעל אמרו מה יושיינו זה ויבזוהו ולא הביאו לו מנחה ויהי כמחריש, פה. שמואל א' 11. ויעל נחש העמוני ויחן על יבש גלעד ויאמרו כל אנשי יבש אל נחש קרטלנו ורית ונעבדקה. ויאמר אליהם נחש העמוני בזועת אחרות לכם בנקור לכם כל אין ימין ושמתיה החרפה על כל ישראל. ויאמרו אליו זקני יבש הרף לנו שבעת ימים ונשלחה מלאכים בכל גבול ישראל ואם אין מושיע אותנו ויצאנו אליך. ויבואו המלאכים גבעת שאול וידברו הדברים באזני העם ויסעוך על העם את קולם ויבכו. והנה שאול בא אחרי הבקר מן השדה ויאמר שאול מלאם כי יבכו ויספרו לו את דברי אנשי יבש. ותצלח רוח אלוהים על שאול בשמעו כשמעו את הדברים האלה ויחר פה מאוד. ויקח צמד בקר וינתחהו וישלח בכל גבול ישראל ביד המלאכים לאמור אשר איננו יוצא אחרי שאול ואחר שמואל כה יעשה לבקרו ויפול פחד יהוה על העם. ויצאו כאיש אחד. ויפקדם בבזק ויהיו בני ישראל 300,000 ואיש יהודה 30,000. ויאמרו למלאכים הבאים קוטו אמרון לאיש יבש גלעד מחר תהיה לכם תשועה בכם כחום השמש ויבואו המלאכים ויגידו לאנשי יבש וישמחו. ויאמרו אנשי יבש מחר נצא עליכם ועשיתם לנו ככל הטוב בעיניכם, סמך. ויהי ממחרת וישם שאול את העם 3 ראשים ויבואו בתוך המחנה באשמורת הבוקר ויקו את עמון עד חום היום ויהי הנשארים ויפוצו ולא נשארו בם 2, 1. ויאמר העם אל שמואל מי אומר שאול אם לא חלנו תנו האנשים ונמיתם. ויאמר שאול לא יומת איש ביום הזה כי היום עשה יהוה תשועה בישראל, סמך. ויאמר שמואל אל העם לכו ונלכה הגלגל ונחדש שם המלוכה. וילכו חל העם הגלגל וימליכו שם את שאול לפני יהוה בגלגל ויזבחו שם זבחים שלמים לפני יהוה וישמח שם שאול וחל אנשי ישראל עד מאוד, פה. שמואל א' 12. ויאמר שמואל אל כל ישראל הנה שמעתי וקולכם לכל אשר אמרתם לי ואמליך עליכם מלך. ואתה הנה המלך מתהלך לפניכם ואני זקנתי וסבתי ובניי אינם איתכם ואני התהלכתי לפניכם מנעוריי עד היום הזה. הנני אנובי נגד יהוה ונגד משיחו את שור מי לקחתי וחמור מי לקחתי ואת מי ישקתי את מי רצותי ומיד מי לקחתי חופר ואעלים עיניי בו ואשיב לכם. ויאמרו לא השקתנו ולא רצותנו ולא לקחת מיד איש מאומה. ויאמר אליהם עד יהוה בכם ועד משיחו היום הזה כי לא מצאתם בידי מאומה ויאמר עד, פה. ויאמר שמואל אל העם יהוה אשר עשה את משה ואת אהרון ואשר העלה את אבותיכם מארץ מצרים. ואתה התייצבו וישפטה איתכם לפני יהוה את כל צדקות יהוה אשר עשה איתכם ואת אבותיכם. כאשר בא יעקב מצרים ויזעקו אבותיכם אל יהוה וישלח יהוה את משה ואת אהרון ויוציאו את אבותיכם ממצרים ויושיבום במקום הזה. וישכחו את יהוה אלוהיהם וימכור אותם ביד סיסרא שר צבא חצור וביד פלישתים וביד מלך מואב וילחמו בם. ויזעקו אל יהוה ויאמר ויאמרו חטאנו כי עזבנו את יהוה ונעבוד את הבעלים ואת ההשטרות ואתה הצילנו מיד אויבנו ונעבדקה. וישלח יהוה את ירובעל ואת בדן ואת יפתח ואת שמואל ויצל אתכם מיד אויבכם מסביב ותשבו בתח. ותראו כי נחש מלך בני עמון בא עליכם ותואמרו לי לא כי מלך ימלוך עלינו ויהוה אלוהיכם מלככם. ואתה הנה המלך אשר בחרתם אשר שאלתם והנה נתן יהוה עליכם מלך. אם תראו את יהוה ועבדתם אותו ושמעתם בקולו ולא תמרו את פי יהוה והייתם גם אתם וגם המלך אשר מלך עליכם אחר יהוה אלוהיכם. ואם לא תשמעו בקול יהוה ומריתם את פי יהוה והייתה יד יהוה בכם ובאבותיכם.
גם עתה התייצבו וראו את הדבר הגדול הזה אשר יהוה עושה לעיניכם. הלא קציר חיטים היום אקרא אל יהוה ויתן קולות ומטר ודעו וראו כי רעתכם רבה אשר עשיתם בעיני יהוה לשאול לכם מלך, סמך. ויקרא שמואל אל יהוה ויתן יהוה קולות ומטר ביום ההוא וירח על העם מאוד את יהוה ואת שמואל. ויאמרוך על העם אל שמואל התפלל בעד עבדיך אל יהוה אלוהיך ואל נמות כי יספנו על כל חטאותינו רעה לשאול לנו מלך, סמך. ויאמר שמואל אל העם אל תיראו אתם עשיתם את כל הרעה הזאת אך אל תסורו מאחרי יהוה ועבדתם את יהוה בכל לבבכם. ולא תסורו כי אחרי התוהו אשר לא יועילו ולא יצילו כי תוהו אמה. כי לא ייטוש יהוה את עמו בעבור שמו הגדול כי יועיל יהוה לעשות אתכם לו לעם. אך יראו את יהוה ועבדתם אותו באמת בכל לבבכם כי ראו את אשר הגדיל עמכם. ואם הרי אתה ראו גם אתם גם מלככם תספו, פה.